שלום לכל המנהלים, האנשי ציבור שמתעסקים עם גינות ציבוריות, עם חצרות משחק. אני מנהל בית ספר כאן ברמלה. יש לי פה חצר בנים. יש לי חצר בחזית של בית הספר, ושנים אני מסתבך איתה. מה לעשות, איך לא לעשות. ופעם מישהו נתן לי שם של אלחנן, סככות. משהו שעושה הצללות. לא האמנתי, תמיד ראיתי את זה בגינות ציבוריות. התפעלתי, זה מדהים. אבל אף פעם לא חשבתי שזה יכול להיות אצלי וזה יכול להיות מצוין. אני רוצה לשתף אתכם. אני אחרי זה אדבר איתכם מי זה בכלל אלחנן המדהים. אבל לפני כן אני רוצה שתראו את העבודה. תסתכלו. זו חצר. הייתה חצר שכולה שמש כל היום. לא חלמתי שאני יכול לעשות דבר כזה מדהים לבית הספר. הצללה מטורפת, מקצועיות, עבודה יסודית, מאור פנים, בחור מדהים. הילדים נמצאים פה כל היום, הכל מסודר, הכל נקי, הכל בטיחותי. עמדתי איתי פה, פשוט לא ויתר על שום דבר. אם התקן אומר שבועיים ייבוש, אם התקן אומר עומק באדמה, אבל זה משהו מושלם, פשוט כיף, אנחנו נהנים, הכל נראה, תראו חצר, יש פה קרוב ל-400 מטר, 250, 300, 400, כבר לא זוכר, חצר, הצללה מדהימה. היחס של אלחנן הוא מדהים, אני רוצה לפרגן לו, אני רוצה להגיד,